אתמול בלילה שכבתי במיטה שלנו ושמעתי רכב מחנה בחוץ. שמעתי 3 טריקות של דלת, והלב שלי התחיל לאותת לי. פעם זה התחיל לנבוח ושמעתי דפיקה אחת. בדרך לדלת מלמלתי לעצמי, אבל הגיעו 3, צריכים להגיע רק 2, לא? ואנחנו סיימנו, אנחנו כבר השתחררנו. אנחנו הרי סיכמנו כשיצאת למלחמה, אתה שומר על פלי ופלי שומר עליך. ובשלב הזה כבר הגעתי לווילון, הצצתי לפני שפתחתי להם, ומאז אנחנו בחושך. עוד יום, כל יום אני מחכה, למה הוא לא בא? יש בי אהבה שלא עוברת עליי, איך מושכים למעלה שלא מוצאים אותם, כי זה יגור כזה מופלם, כאב שלא עובר אף פעם. זה מאוחר, עכשיו זה כבר נכתב, ודאי הוא לא ישוב לעולם, ודאי הוא לא ישוב לעולם. שוב אני פותחת דלת לאהובה נביא, אולי אליי הלילה הוא יבוא ומתנות יביא, חשני על האוזן יגלה לי איך מכאן עוד ממשיכים. הלב שלי מוכן, שתלתי בו, השקעתי בו פרחים.